מה קורה חברים? מה העניינים? בסרטון הנוכחי אנחנו הולכים לבנות אפליקציה שבעצם אני יכול להעלות תמונה שלי בתור בן אדם, לשים תמונה של חולצה ואז בעצם לראות איך החולצה יושבת עליי, אוקיי? אז דבר ראשון שאני רוצה לעשות זה שאני רוצה ללכת לצ'אט GPT. אני אישית יצרתי לי GPT קאסטום, כאילו GPT אישי משלי, שאני בעצם קורא לו מייצר האפליקציות. ואז אני בעצם יכול ללחוץ פה על הכפתור, בואו נבנה אפליקציה ביחד עם קרסר. עכשיו מעולה, כדי שנתחיל, אשמח שתתאר לי את האפליקציה שאתה רוצה שנבנה ביחד, אתה יכול גם לעלות צילום מסך של האפליקציה דומה אם יש לך. אז אני רושם לו, אני רוצה לייצר אה, מחולל תמונות של בגדים, שייקח בעצם תמונה שלי וכל סוג של בגד קיים, וייקח תמונה של כל סוג בגד קיים, ומזה ייצור תמונה סופית שלי בונה את ה... בונה אני אומר, לובש את הבגד הזה. זה צריך להיות MVP, גרסה הכי בסיסית שקיימת. ובעצם מה שמייצר האפליקציות יעשה עכשיו, הוא ישאל אותי עוד כמה שאלות. אז 1, לא, 2, אין עיצוב קיים, אה, אה, אין עיצוב קיים, 3, זה צריך לראות סבבה. ובעצם, אז כאילו בגדול ככה זה עובד, כאילו הוא תמיד שואל אותי כמה שאלות, ואז בעצם הוא מסביר לי מה הולך לקרות פה. בוא נשתמש רק ב-OpenAI API וזה. ואז בעצם אנחנו מחכים פה ממש עוד כמה שניות, ואנחנו הולכים ממש לייצר את האפליקציה. עכשיו, כן, הוא בגדול פשוט מציב לי, הוא ממש מציג לי, כאילו מה הולך להיבנות בכל שלב. אתה יכול לייצר את הפרומפט המלא. ואנחנו מחכים פה כמה שניות. עכשיו, הדבר הבא שאני רוצה בעצם לעשות, שאני רוצה ללכת לקרסר, אה, לפתוח את האפליקציה. זאת האפליקציה שאיתה אנחנו עובדים. נחכה פה מספר שניות, לא אמור להיות מאוד ארוך. קרסר זה אפליקציה חינמית, כולם יכולים להוריד אותה, היא עולה כסף אחרי שבועיים. אז בעצם אני רוצה ללכת פה להום, סליחה, נגיד איך לוידאוס, נקרא לזה נגיד clothing, clothing generator. נעשה פה סלקט לפולדר, לעתיקייה, מעתיק לו ממש את השם של הפרויקט, הכל. כן, ובעצם אפשר פשוט להעתיק את זה פה לאפליקציה שלנו, טיפה נגדיל אותה. אנחנו פשוט מעתיקים את כל הפרומפט או את כל התסריט שה-GPT יצר לי, ואנחנו בעצם מריצים את זה עכשיו. אנחנו הולכים לחכות פה מספר שניות. הוא הולך ממש לייצר לי את כל האפליקציה, אני לא צריך להתאמץ, לא צריך לעשות הרבה, נגיד את זה ככה. והוא ממש הולך לבנות לי את הכל בצורה סופר מדויקת. אה, וזהו, אנחנו נחכה כמה שניות וחוזרים. אוקיי, אז עכשיו בעצם קיבלתי מידע מזה שאני צריך להריץ פעולה שקוראים לה npm install, ובעצם לשים את ה-OpenAI API key שלי ולהריץ בעצם את השרת. אז אפשר לרשום npm install. בזמן הזה אני יכול ללכת ולהשיג את ה-Open API key שלי, כך בצורה הזאת, בצורה שהיא יחסית מהירה, ונקרא לזה נגיד Clothing Generator. לא, עוד פעם, לא מאוד מאוד מורכב, משיג את זה לבפנים, חוזר ל-Clothing Generator, מייצר נגיד את
env שלי, בפנים, ובעצם הוא פשוט אמר לי, לא אמר לי כל כך איך לשים אותו, בפנים, how do I need to put my OpenAI API key, ואני אשאל אותו, הוא בעצם רושם לי OpenAI API key, ואז הוא בעצם אומר לי אחרי זה תעשה npm run dev. ומחכים פה כמה שניות, בואו נמתין. לא אמור לקחת יותר מדי זמן לבנות משהו כזה, תכל'ס זה כאילו אמור לקחת יחסית כמה דקות לעשות את זה. רואים שנתקלנו פה באיזשהו שגיאות. עכשיו שגיאות זה משהו שזה חלק מהתהליך, אפשר פשוט להעתיק את זה, את כל השגיאות הנ"ל להעתיק אותם ככה, תיקים אותם ובעצם פותרים. זה הגיוני, קורה, זה חלק מהדרך, לא מאוד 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 מורכב. הוא בסדר אומר לי שאני צריך להתקין פה בעצם איזושהי ספרייה, אני הולך להתקין את הספרייה הזאת, לחכות כמה שניות, ואז לעשות בעצם npm run dev פעם נוספת. הולכים להריץ פה את הקוד פעם נוספת. נראה לי שעכשיו הקומפייל יעבור, הוא נראה לי תקין. והוא לא הבין את הכוונה שלי עד הסוף, אז אני יכול פשוט לצלם לו מסך, לרשום לו אוקיי, יכול להיות שלא הסברתי את עצמי אגב כמו שצריך. The goal is to upload a picture of myself and a picture of a t-shirt and combine them as one. אוקיי, אז בעצם אני מסביר לו, חלק מהדברים האלה יכולים לקרות, בעצם פשוט צילמתי מסך והסברתי ממש ל-Clouding Image Generator שהוא לא עבד בצורה הראויה, אז אני אחכות ממש כמה שניות פה. וזהו, זה כאילו בגדול, אנחנו הולכים לחכות פה, זה הולך לקחת לו טיפה זמן, אז אנחנו מחכים פה, יהיה איזשהו קאט. טוב, אז בעצם סיימנו ככה את הכל, הרצנו את האפליקציה, עשינו npm run dev פעם נוספת, ועכשיו אפשר לעשות רענן, ובעצם אנחנו מגיעים לדף היפה הזה פה, שעכשיו בעצם מבקשים ממני להעלות איזושהי תמונה שלי, ולהעלות נגיד תמונה של איזה טישרט, אז בוא אפילו לא ניקח אותי, נגיד ניקח איזשהו כוכב, נגיד קולנוע, נגיד קריס אבנס, כולם מכירים אותו בתור קפטן אמריקה, לא יודע, בוא ניקח נגיד את התמונה הזאת שלו, ונגיד נשמור אותה, נגיד נקרא לזה קריס אבנס, ולא יודע, בוא נחפש נגיד, לא יודע, רד, לא יודע, נחפש נגיד איירון מן טי-שירט, אוקיי? סתם כזה כאילו מצחיק, חשבתי על זה עכשיו תוך כדי, נגיד אז נשמור את התמונה הזאת פה ונקרא לזה פשוט איירון מן טי-שירט, ובעצם נשים את התמונה של קריס אבנס פה, נשים את הטי-שירט שלנו, ובעצם נעשה generate look. בואו נראה אם זה עובד, יכול להיות שיש פה גם שגיאות, עוד פעם. חלק מהתהליך, אנחנו בסדר עם זה, לא משהו שאמור להלחיץ אותנו. אז עכשיו אנחנו נגיד נרשום פעם נוספת, can't clicking the generate look doesn't do anything. כאילו, בעצם אני כל פעם צריך לדעת לדבר עם הבינה מלאכותית כדי שאני אצליח להגיע לתוצאות. ייקח לו ממש עוד כמה שניות ואנחנו נגיע לסוף. אוקיי, אז אחרי שבעצם עבדתי עוד טיפה עם הקרסר ואמרתי לו בעצם להשתמש במודל אחר, סבבה.
אמרתי לו להשתמש במודל חדש של GPT בפנים. אז בעצם מה שאפשר לעשות עכשיו זה כאילו להעלות נגיד את קריס אבנס, להעלות נגיד את איירון מן טישר ולרשום לו נגיד לצורך העניין נגיד איירון מן. עכשיו, יש מצב שזה לא יעבוד כי זה כאילו בעצם זכויות יוצרים, אז וזה קצת בעייתי, כאילו יכול להיות שלא יאשרו לנו את זה. יש מצב כזה, זה כאילו יכול לקרות. בואו נראה, בואו נחכה כזה כמה שניות. אם לא, אז בעצם, לצורך העניין, אפשר, לא יודע, לחפש, נגיד סתם. cool t-shirt space, סתם. אפשר נגיד לחפש את זה. נחכה פה, הוא עדיין מייצר לי פה את הלוק שלי. אבל אם לא, אז אני כאילו אכין לעצמי איזשהו פלן B, תוכנית ב', סתם. נגיד התמונה הזאת. נראית אחלה של תמונה. וכן, הוא הצליח לבוא ולייצר לי פשוט את קריס אבנס עם איירון מן. אני מניח שהוא לא שם את התמונה של איירון מן, ספציפית כי זה זכויות יוצרים, ואת זה אפשר פשוט להוריד, ולהוריד למחשב שלי. בלי פוטושופ, בלי כלום, הצלחתי לבוא ולייצר את זה. זהו, אנחנו נתראה בסרטון הבא.